תואר אליפות 16 במספר. ברוכים הבאים לנחלת יהודה הפועל ומכבי ראשון לציון. אולי כבר היום מכבי ראשון תוכתר לאלופת 2021 עם תואר אליפות 16 במספר. עברו 11 שנים מאז שסדרת גמר הוכרעה בין שתי הקבוצות הללו בנוקאוט, בסוויפ. אולי זה יקרה כבר היום. שלום חברות וחברים, אהלן קופמן. אהלן מנובל. ברוך הבא לרשלט. ברוכים הנמצאים. תשמע, קודם כל מכבי ראשון לציון מראה הגנה נהדרת, אבל בוא נדבר דווקא על ההתקפה של הפועל ראשון לציון, כי משהו לא דופק שם. התקפה של הפועל פשוט עושה קל את זה למכבי. ברגע שמשחקים אך ורק על האמצע, אתה יודע, הכדור לא מגיע לחמה מבפינה, מחצית שלמה במשחק השני, הוא לא ראה כדור. אתה יודע, רק עלה וירד בשיירות, וכך גם הפינה השנייה. אתה לא יכול, אתה חייב לרווח, לתת להגנה לחשוב. ברגע שאתה נותן להם באמת קו הגנה ראשון, שני, לבלום את המקשרים, לזרוק את הפיבוטים החוצה, פיזי זה קשה, אבל טקטי זה קל. בשלושה משחקים, הפועל ראשון לא מפקיע יותר מ-22 שערים מול מכבי. איליץ' פצוע, שער אחד שלו במשחק הראשון, הוא קבע שישה בשני ועדיין, הוא לא משפיע על משחק ההתקפה. יפה, מוריד טרטה, אז אתה צריך להתחיל לחשוב על סאבס, על דברים אחרים. אוקיי, מישהו צריך לתת את הכמות שלו. אתה יודע, אין באסיסטים, אין בשערים. חייב עידן, הוא דיבר על זה גם במחצית המשחק, גם בסוף המשחק, חייב לרווח את המשחק, חייב הכדור לנוע. מכבי ראשון לציון נתקלת אומנם בשוער ביכולת טובה, תום שם טוב, שעושה עבודה מצוינת, זה פנטסטי. הוא החזיק אותם במשחק. אבל מכבי ראשון לציון מאוד מגוונת, היא מבקיעה משישה מטרים, היא מבקיעה דרך קנקרש בפיבוט, היא מבקיעה מהמקשרים. קודם כל, אם אנחנו מדברים לשוערים, אז תום עם 39, פיש 42% עצירות במשחק אל הבית של מכבי ב-2-0. זה נותן הרבה ביטחון להגנה, ההגנה נותנת לא ביטחון, וכמובן הדבר הראשון לכדוריד, מומנטום, שהוא נועל את השער לכמה דקות. ההגנה של הפועל לא מסתדרת עם ברנקו. הוא גדול, הוא מיומן, הוא חזק מאוד, וברגע שהוא פותח, אתה יודע, או שהוא עושה בעצמו, או שהוא פותח את הדרך, הכל קל. אצלם דרך אגב, גם הפינות עובדות. כן, וכשעובד רק השוער בהגנה, כמו מה שעושה כאן תום שם טוב, שיצא לשוודיה בעונה הבאה, ליגת המשנה, זה לא מספיק. קנקרש ואפילו גפר, שהוא לא סקורר, אבל הוא פורץ הגנות ידוע. כן, אתה רואה, אתה ראית כאן בדיוק עכשיו, אמנם זה הסתיים בלי שער, ניסו להקשיט מעל תום, אבל עובדים. המשחק של מכבי ראשון בהתקפה הרבה יותר מגוון, ברור שיש לך פיבוט בעוצמות האלה, והוא לוקח איתו לפעמים שני שחקנים, אוקיי? פשוט פתוח, מגיעים לשש. הפועל לא יכולה לתת לשערים קלים בבית שלה, למכבי משישה מטר. שים לפה מה שקורה. הגנה, תאמין, עובדים, הכל מרוכז, יש תנועה עם הרגליים, יש יציאה למקשרים, ושוב, אתה לא רואה פה שום כדור לחממי. תאמין, הוא רק עולה ויורד. הכי מדהים. משחק מספר אחת בסדרה הזו, 8 בלוקים של הגנת מכבי ראשון, זה נתון מטורף. אמצע. ואתה רואה את האמצע שנותן תפוקה בהגנה, וגם מהלכים קלים, ומעל כולם ניב פישלוביץ' בסדרה לפנתיאון. סדרה לפנתיאון, גם עונה באמת טובה שלו, מגיע מאוד מרוכז, מאוד מפוקס לעונה הזו. אני חושב באיזשהו מקום, ההבדל בסדרה הזו בין מכבי והפועל, שהשחקנים במכבי אוהבים לעשות הגנה. הם מחפשים את הבלוק, הם מחפשים לזרוק, פאולים זה שם המשחק. אוקיי? הקבוצות פה היום, קבוצה שתנצח פה, צריכה להגיע למעל 35 עבירות. כדוריד זה עבירות. לא צריכים להוריד ראשים, צריך לרתק. בוא נשים אצבע על שני המאמנים. ג'ו מטאטיה מול עידן מימון, כי בשורה התחתונה מדובר פה בשני מאמנים, אתה יכול לומר יחסית לא מנוסים, למרות שלג'ו... מטאטיה עוד לא היה אלוף. ג'ו היה אלוף רק בעונת קורונה. כן. אתה יודע, לא דרך סדרה. והיום זה יכול להיות, אתה יודע, זו טביעת האצבע שלו בהיסטוריה של המאמנים, אבל בוא נתחיל דווקא בעידן, כי הוא צריך להוכיח שהוא מסוגל להוציא את הקבוצה ממשבר, או שאתה אומר, זו קבוצה שאי אפשר להוציא אותה ממשבר. תקשיב, אני חושב שהבייגלה של עידן זרח בניצחון באשדוד. סדרת חצי גמר נהדרת. סדרת חצי הגמר, שבאמת באו לשם ועשו מבחינתי את הבלתי אומן, חשבתי שאשדוד תנצח. ומאז הבייגלה, אתה יודע, המלח מתייבש. אולי נעשה זאטר היום. או סום. אבל ראיתי גם את הפסקי זמן ששידרתם ביום שלישי, יום שני. שני. ביום שני,
הוא חייב להעיר אותם. הוא חייב להעיר אותם, אוקיי? חייב להעיר אותם. ג'ו בינתיים, מה שהוא רוצה הוא מקבל. ההגנה אגרסיבית, ההתקפה גם אגרסיבית, בדיוק כפי שהוא שיחק במכבי ראשון, שולט בשחקנים שלו, ולפיכך גם מוציא מהם יותר. 2-0 בסדרה. כן, הנה שני המאמנים, עידן מימון וג'ו מטטיה לקראת אולי משחק האליפות של מכבי ראשון. אתם עם הגב לקיר היום, עידן. כן, לגמרי. אבל דווקא עם הגב לקיר, שחקנים צריכים להתעלות, וכולנו צריכים להתעלות ברגעים האלה, הרגעים הקשים, זה הרגעים שספורטאים באמת צריכים להראות את האופי שלהם, את החוסן שלהם, ולנצח ולהחזיר את הסדרה לחיים, זה המטרה. עבדתם איך לפרוץ את ההגנה של מכבי ראשון, היא קשוחה. כן, יש להם הגנה מצוינת. אנחנו רואים שאנחנו לפרקים תקועים בהתקפה, מנסים למצוא פתרונות. אין לך הרבה קסמים ביום-יומיים, אבל מנסים למצוא פתרונות כדי באמת לפרוץ את ההגנה. אבל עוד פעם, זה שהגענו למצבים והחתנו, אז אתה אומר, אוקיי, הדברים לא עבדו, אבל הגענו למצבים. והיינו באחוזי הפקעה פחות טובים מקו 6 מטר. אני מקווה שהיום נהיה יותר מרוכזים בסיומת, נעשה את הדברים נכון. אנחנו מאוד מאוד רוצים לנצח, אני רואה את השחקנים, הם גם לא אוהבים את המצב שנקלענו אליו, אף אחד מאיתנו, ואנחנו נלחם עד טיפת הזעה האחרונה. אימא כבר הכל. מה עבר לכם בימים האחרונים? אתם מובילים 2-0, באים לכאן בידיעה שניצחון ואתם אלופים? כן, המטרה העיקרית שלנו באמת לנתק את כל הרעשים מסביב ולהיות מורכזים במשחק, למרות שזה משחק מיוחד, אנחנו צריכים להפוך אותו למשחק רגיל. ואם נצליח לעשות את זה, אז 50% מהעבודה נעשתה. יש חשש טבעי שאולי דווקא במשחק הזה תהיה איזושהי נפילה פתאום ביכולת של הקבוצה, או שאתם מספיק בוגרים לעניין הזה? לא, תשמע, הבדלים לא כאלה גדולים. ראינו במשחק 2 שההבדל הוא איזה פוזשן וחצי כזה, אז אתה יודע, ההבדל בין משחק 4 ו-5 לפעמים זה פוזשן כל משחק. אנחנו נשתדל שהפוזשן יהיה לצד שלנו היום. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר. מתנת? ההגנה הכי טובה היא הגנה. אקסה לבן, מגן מזה עד 48 שעות. למה להחליף כשאפשר לחדש? חדש, סדרת מוצרי הדק של טמבור. מצטרפים למי עדן, למסלול שבמבצע, ומקבלים כדי מים מינרלים לחודשיים מתנה. סדרת אייפון 12 5G, מנחת טריידין עד 2,000 שקלים. שיחקתם אותה. פלאפון, קונים בפלאפון. בכדורסל זה שחקן מספר 9. במניות זה אנליסט. אנליסט בית השקעות. מכבי ראשון לציון, כבר כאן, מיד שחקני הפועל ראשון לציון יעלו כאן אל הפרקט. הם עברו ימים של הכנה לקראת המשחק הזה. בסדרה, רוני, 4 ימים עברו מאז המשחק האחרון. זה נתן, אפשר להפועל ראשון אולי קצת זמן להירגע. תראה, אל תשכח גם שמבחינה הגנתית, הפועל ראשון נחזיקה את מכבי איפה שהיא רוצה, אתה מבין, על 24 שערים, משחק חוץ, אבל עדיין מכבי יצרה אותם על 22, וכך שכל המפתחות של הפועל לא עבדו. הפועל אף פעם לא הייתה קבוצה שמפרקת, אבל לבוא לך משחק ראשון, באו לכאן מכבי, ונתנו להם בראש, אתה יודע, באמת, הפילו אותם על הגבות, עם 12 שערים, אני באיזשהו מקום חושב שזה הכריע את הסדרה, אתה הבין? עכשיו 2 שערים במשחק השני, אתה יודע, טקו, ומתחילים לחלום, אבל חבל על החלומות, אתה הבין? אם הפועל רוצה, היא צריכה להתחיל מההתחלה, אוקיי? אם היא פותחת 12-4, היא צריכה לדעת להחזיק תוצאה, אוקיי? בלהפיל, בלזרוק, בלדחוף, להכניס את השוער, להתלהב בהגנה, אוקיי? קודם כל, הגנה. 6 שערים סיפקו הישראלים של הפועל ראשון לציון במשחק האחרון, כשעוברים לצד השני, 15 שערים שכבשו הישראלים של מכבי ראשון לציון. אם הדגשנו את ההגנות ואת הגיוון של מכבי ראשון לציון, זה עוד נתון שמוסיף לא מעט. תום שם טוב בשער, מילוש בוישיץ וטל הרשקוביץ יחד עם סטפן איליץ', מלך שערי הליגה. גם שי נתן פותח היום עם עוז חממי והפיבוט דליבור סוקיץ'. זה הצד האחד, וזה הצד שרוצה לחגוג היום אליפות כאן בראשון לציון, מכבי ראשון לציון, עם פיש בשער, עם קאן קרש, שלם, סידי פרידמן, איוון קארצ'יץ' ודור קלדרון המרכז. אני רוצה להתייחס רגע לקארצ'יץ', אתה יודע שכמו רוסקה הוא כבר הרבה שנים בארץ, הוא מכיר את הליגה, זה יתרון עצום, גם כאשר הוא חלש בהתקפה,
יש לו לפעמים שערי מומנטום, בעונה הראשונה, אתה יודע, לא היה המקשר הכי מדייק בליגה, עושה שמות בהגנה, באמת, תורם, אם אתה יושב וסופר אותו סטטיסטית, כמה דברים שהוא עוצר, ודוחף, וחוסם, הוא באמת, אתה יודע, הוא כבר הפך לישראלי. מיד מיד, אולי משחק האליפות כאן בראשון לציון, הפועל ראשון לציון מובילה בפיגור 0-2 בסדרה, סדרת הגמר עם מכבי ראשון לציון, ואם הצהובים מנצחים היום, יש פה אליפות. אנחנו לא רוצים סוויק, אנחנו רוצים חמישה משחקים, התרגלנו לטוב, והתגעגענו, עונת קורונה בעונה שעברה לא הייתה סדרת גמר, שמכבי ראשון לציון הוכתרה לאלופה, הודעה קצרה, ויוצאים לדרך כאן בראשון לציון. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? ליסינג פרטי באלדן. רכב חדש בכל 3 שנים. אלדן. מחלה, אופציה, משנים של עבודה פיזית. זה כסף שאולי מגיע לך. גנרטור בעברית זה שמרלינג סינכרו, 50 שנות עוצמה בגנרטורים. לרוכשים ביטוח רכב מקיף וחובה ב-AIG מגיע 3 חודשים מתנה במקיף וחודש בחובה. תאמינו לי, אם זה לא 4 על 4 זה פאול. SUV אמיתי זה 4 על 4 סוברו. השופטים שנעלו כאן את המשחק היום בנחלת יהודה, אסף פרן מימין, ירון בן דן משמאל, אלי חכמון, יושב ראש איגוד השופטים, שופטי הכדוריד, נמצא כאן, באולם. יושב ראש הבא, אני מאחל לו שיצליח הרבה יותר כיושב ראש איגוד השופטים, כי יש באמת מה לעשות באיגוד, ולפתח אותו הרבה יותר מהשנים האחרונות של כשופט כדוריד. הפועל ראשון לציון ניצחה את סדרת הגמר ב-2015, השלימה אז דאבל ראשון אחרי 14 שנים, זה הסתיים ב-3-2 על מכבי ראשון לציון, גם אז היו חגיגות במשחקי החוץ, שהפועל ראשון לציון ניצחה בחוץ במשחק הראשון, מכבי ניצחה בשני המשחקים הבאים, אבל הפועל הגיבה בהמשך, ובחמישי הפועל ראשון ניצחה בחוץ 33-31 וניצחה, איזה סקור גבוה לעומת הסקור של המשחק האחרון, 64 שערים במשחק אחד, לעומת 46 לפני 4 ימים. אני נהנה במשחק השני, מאוד נהניתי, אתה יודע, באמת, הוא הוכרע בשניות הסיום, אבל אני מזכיר לי את הכדוריד של פעם. סקור נמוך, הגנות קשוחות. הגנות, אז גם החוקה הייתה הרבה יותר גמישה, בוא נאמר. כן? יוצאים לדרך, הפועל ראשון לציון באדום, תתקוף ימינה, היא נלחמת על החיים שלה בסדרה הזו, עידן מימון לא רוצה שהעונה תיעצר כבר היום ותסתיים. ומכבי ראשון לציון רוצים להניף היום את צלחת האליפות כאן, בבית של הפועל ראשון לציון. זה יכול להיות סיפור מושיץ בעמדת המרכז, המקשר האמצעי, עם שון סלס, שהולך לזריקה הראשונה, נותן את זה לבושיץ. עבודת הגנה טובה. רואים את העבודה של גפר, עד יומרוביץ'. גם גפר, אבל תסתכל איך סוגר קראצ'יץ' איתו, אתה מבין? מסתגל איך הוא סוגר, נכון שהעדיפה הייתה של גפה, אבל... הנה איליץ', מלך שערי הליגה, מכניס כדור טוב, פיש כבר מספק את העצירה הראשונה. אתה רואה, אלה עצירות, זה אתה סופר בסוף. את כל ההחטאות האלה משישה מטר, אתה מתחיל לספור בסוף, כשאתה רואה את הוידאו. 42%, אפילו 43 כמעט בשני המשחקים הראשונים. זה נתון מופה של שוער, בלתי רגיל. עבירה על קראצ'יץ'. בטח בשלב כזה בעונה. מדהים מה שהוא עושה כאן. חילופי הגנה, התקפה, קנקרה שיהיה הפיבוט ההתקפי, גפר רדזיו מרוביץ' ההגנתי במכבי ראשון לציון. תעקוב אחרי קנקרה, תראה איפה הוא מתביית. אתה הבין? קנקרה מכונת התקפה. הוא כל כך מבין את המשחק, פשוט תענוג לראות. 7 גולים במשחק הראשון, 5 בשני. הנה קלדרון, יש עבירה. דור קלדרון בעמדת המרכז עם כתף פצועה. חשוב מאוד גם שסידי יכנס למשחק. קלדרון, תופס את הפינה הרחוקה. קבי ראשון מחפש את שעה הראשון, הנה דור קלדרון. קלדרון לא מרבה להבקיע בסדרה. 3 שערים, 2 במשחק השני.
סידי מחטיא, ועכשיו שם טוב מוציא את הפועל ראשון קדימה. איליץ', סטפן איליץ', מלך שערי הליגה עם לא פחות מ-168 שערים. סלס, כובש, לא, שוב פיש עוצר. עצירה שנייה לניב פישלוביץ'. ניב פישלוביץ' עומד על עונתי של 31%. תשמע, זה אפילו נמוך יותר מתום שם טוב שבצד השני, אבל אתה כן, אבל צריך לדעת מתי להתעלות. היו לו משחקים שהוא התעלה. כשאתה מסתכל על אחוז עונתי, אתה יודע, זה רחב מדי. אני מסתכל פלייאוף, אני מסתכל גביע. אדירון, קראצ'יץ', הנה שם טוב, גם הוא במשחק. תום שם טוב פעם ראשונה, 29% במשחק הראשון בסדרה, שהפועל ראשון חטפה כאן הפסד של 9 שערים, במשחק השני הוא סיים עם 39%. זו הסיבה שראינו רק 46% שערים במשחק מספר 2 ביום שני האחרון. 0-0, אנחנו מעבר ל-3 דקות. ראשון הם 7 שחקני התקפה. שני פיבוטים. כן, זה ריטואל של עידן מימון, בואשיץ. חפשים את הזווית עם בואשיץ, לס, איליץ', מוריד טוב לפינה. סוף סוף כדור לפינה. הוא לא זרק כדור אחד במשחק הקודם. סוף סוף חממי. עוז חממי. כנראה שזריקת הכיסאות והצרחות בחדר ההלבשה עזרה. מה הכדור? תשמע, זה מדהים, הבחור סיים עם 3 שערים במשחק הראשון, 0 בשני בלי זריקות לשער. איזה שער חשוב להפועל ראשון לציון. מימון מבסוט. 4 דקות, כאן במרכז 360 בנחלת יהודה, מרכז על שמו של ספי ריבלין, האחד והיחיד. אתה יודע שלמדתי פה? אני חצי תושב. חצי רק? הם לא הסכימו... הייתי פה רק 3 שנים. כן, הם לא הסכימו להשלים את זה לתושב מלא. מכבי ראשון מבסוטים. הם כתבו לי פה בחקלאי, עולה כיתה, אבל לא בבית ספרנו. שער הזה של פרידמן. שער שני של הקפטן של מכבי ראשון לציון, שרוצה להניף צלחת העונה, דניאל פרידמן. שונסלס הוציא את הכדור לבויאשיץ. שימו לב לתנועה של הגנת מכבי ראשון. סלס, הנה זה. זה הבלוק הראשון היום. הוא הלך לרחוב, הוא יקל עליהם. הם פשוט משחקים הגנה, הגנה מטורפת. איוון קראצ'יץ' עם זריקה מהירה לשתיים החצור. תאום שוער הגנה, אם אנחנו נראה את זה עוד פעם, אתה יודע. תום הלך לרחוק, להבין קראצ'י צפר אותו בקרוב מעל ההגנה. איוון קראצ'יץ' חוגג את השער הזה ומציין 86 שערים העונה. בואשיץ', טוב לאיליץ', איליץ' מוריד שוב, חממי יעשה גול, ועוד איך. עוז חממי עם השוויון. שער השני של עוז חממי. 45 שערים עונתי של עוז חממי. תגיד, לא למדו כאן מגנר, למה אין מזגן? לדעתי יש, אני רק לא סגור על זה, מפחדים אולי להפעיל שלא יקרה מה שקרה בגנר. רגע, סגרו את גנר, הבנתי. כן. שלא יהרסו רק. אנחנו דקה שישית, אני, אתה יודע. אתה מטפטף. אני שוחה. לא, אני מרגיש מזגן, בקטנה. אתה מרגיש רוח מבחוץ. לא, זה מהבריכה, זה אכלור, אם אתה רוצה להריח. פועל ראשון מונעת שם את הזריקות מהפינה. סידי. ירמי סידי. וואה, ניסה להעביר כדור. יש כניסה של טל הרשקוביץ לרחבה. אבל הוא נתן עזרה טובה בהגנה. טוב, רואים שקשה למכבי ראשון לקחת זריקות. היה ניסיון לתרגיל מעניין של ירמי סידי. עבירה על איוון קראצ'יץ'. פאולים, פאולים, פאולים. שתי הקבוצות, כמה שיותר, אחרת זה לא ילך. אתה רואה את זה בסקור, עוד מעט 7 דקות, רק 4 שערים. קארג'יק, סידי, שם את הכדור הזה לקנקרש, שנכנס פנימה. עימות. והפועל ראשון לציון תוכל לעלות ליתרון בהתקפה הזו. מילוש בואשיץ', מעניין שהוא מוביל מעמדת המרכז, וזו הסיבה, מילוש בואשיץ'. טוב,
שתי דקות. ושי נתן. אני אומר שאחרי שבע דקות אפשר לומר שהפועל הגיע אחרת, אבל היא פתחה טוב גם במשחק קודם. תשמע, זה מעניין לראות את מילוש בושיץ שנמצא בעמדת המרכז. עידן מימון פה הולך על קונספט עם שלושה שחקנים שיכולים לזרוק לשער ואוהבים לזרוק לשער. ג'ו עושה פה עבודה, ג'ו עושה פה עבודה למזכירות והמשקיפים. להביא זה חלק מהעניין, כל הזמן להיראות בלתי מרוצה. רגע, אז מרוב ויכוחים לא הבנתי אם הרחיקו את שי נתן או לא. הייתי שתי דקות. שי נתן בחוץ, לדקתיים. יש גפר על המגרש, גם קנקרש, סידי, קראצ'יץ'. טוב. שוב, ההגנה של הפועל ראשון עובדת. עיבוד שני, ברציפות. אפשר כבר לומר באופן רשמי, גם רואים כאן בעיות של מכבי ראשון בהתקפה. מוקדם, בוא נחכה קצת. יש ניצנים. לא, בדיוק, מזהים את הניצנים הללו. יש ניצנים. אבל בוא ניתן קרדיט להגנה. של הפועל ראשון לציון, בוודאי. שמונה דקות. הפועל ראשון רוצה יתרון של שני שערים. בואשיץ, איליץ', חממי מחכה בפינה, בפינה השנייה מחכה טל הרשקוביץ. איליץ' עולה, מוריד את הכדור הזה, סלס. טוב הגנה. זה הגנה, בלי פאולים, בלי כלום, עם עבודת רגליים נכונה. אתה יכול לראות את הרגליים של דור קלדרון, אז תבין. כן. סירה טובה לאוס חממי, משם קשה לזרוק, עוד מעט היד של השופטים תעלה לפסיבי, זה בלוק שני של מכבי ראשון. תראה, הייתה זריקה, אתה יודע, נגד הפסיבי, אז אני מבין אותה, אבל עבודה טובה של מכבי. מכבי ראשון לציון זוכה היום באליפות, זו אליפות שנייה ברציפות, היא הייתה אלופת הקורונה בעונה שעברה כשהליגה נעצרה. וזאת תהיה אליפות ה-16 במספר. ניב פישלוביץ'. יצירה שלישית. בפעם השלישית. יש פה דוקרב בין השוערים. כמה תום? תום שתי עצירות עד עכשיו. ירמי סידי. עכשיו מכבי באה מהפינה ודניאל פרידמן. צווי תורן. שים לב לסקור, אנחנו עושים דקה עשירית. כן. שישה שערים, 3-3. עובדים פה. מה זה אומר? אנחנו נסיים ב-18-18 בסוף? תשמע, היו משחקים. היה משחק של נבחרת ישראל נגד מצרים, עם מדינים 17-17. אתה חוזר לשנות ה-50. שלחו את המילה מצטיין, יש לכם הזדמנות היום לבחור את המצטיין. שלחו את המילה מצטיין לתחילתכם לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט אולי. תזכו בשובר מתנת. פטישון, לך להנטר. הנטר. אל תהיה ילד. MG, מותג הרכב החשמלי הנמכר ביותר בישראל. הזמינו עכשיו באתר, המלאי מוגבל. אל תחכו לדקה ה-90, בואו ליהנות מים של הטבות עם כרטיס ביטקארד. איזה ים? מה ים? אנחנו פה. אקווניר, צבעים איכותיים בטכנולוגיית USB למראה אחיד וחלק. אז מה הוחלט? נרלט. ראינו את הבלוק השלישי היום של קראצ'יץ', אבל גם עיבוד שלישי של מכבי ראשון לציון. אלה דברים שמשלמים עליהם בדרך כלל במזומן. והפועל ראשון לציון עכשיו לוקחת אוויר. הנה סלס. כדור משבעה מטרים. קלדרון נכנס פנימה. ומונע את הזריקה לשער. סטפן איליץ' ילך אל הקו בפעם הראשונה במשחק הזה. איליץ'. נכון? פיש הימר על פינה. יפה.
השער השמיני בסדרה הזו של סטפן איליץ'. אני רוצה להזכיר לך את הסדרה שלו מול הפועל אשדוד, הוא היה מצוין. כשהפועל ראשון לציון עברה את הפועל אשדוד, אלופת 2019 שנפרדה מאולג בוטנקו, שהחתים את המאמן של דימונה. קלדרון עם ההטייה, גם סידי מנסה להטעות, קרצ'יץ', זה גבוה, עזרה מצוינת של סוקיץ'. אנחנו רגילים באמת שקרצ'יץ' לא מצא את המסגרת, זה חלק מהעניין. וזו התגובה, אוי, זו החטאה של סוקיץ'. אם הוא היה מוצא בכל זריקת המסגרת, תאבינו מבונדסליגה. האחוזים שלו העונה הם קצת יותר מ-50 אחוז, קצת יותר מ-50 אחוז. שוב צ'מפטון. האחוזים של השוערים מהפינה מאוד מאוד חשובים כדי לנטרל. בינתיים שם טוב טישוט לא הצליח עצום מהפינה ועצום משישה מטר, אבל תום נתן להם. מקום אחרי מדד הישראלים עד עכשיו, אנחנו רואים שחממי עם שני שערים מבין הישראלים בהפועל ראשון לציון, בצד השני פרידמן עם שני שערים לזכותה של מכבי ראשון לציון. חממי לא עובר את פיש, ארבע עצירות לשוער של מכבי, וזו התשובה, זו התשובה. איזה פיש. תראה כמה פיש חכם, איך הוא רואה את המגרש. הוא סוגר לו, הוא נפתח. אין שוער בשער. תראה, פיש מכיר את חממי, גם שיחקו ביחד כמה שנים. מכיר הכל. פיש, שמע, לקח תארים פה, אין הפועל ראשון לציון. כן. עטיפת הכדור של גפר, וזו היציאה קדימה. שם טוב ממהר לשער, קרצ'יץ'. מכבי ראשון נעטה את ההתקפה, היא רוצה את היתרון. יש פה יופי של פייט במשחק הזה. חילופי הגנה, התקפה במכבי ראשון לציון, גפר יורד, כאן קרש נכנס. טוב. עוד שם טוב. שני השוערים, ארבע עצירות. שאנדריה בוגייביץ', העוזר שלו, הוא זה שמחליף אותו, שאימן בעבר את דימונה. פועל ראשון לציון בפורמה טובה עם 5-4 במשחק הזה. קרצ'יץ' עם קרנקרה, שיר מסידי שעוד לא נכנס התקפית למשחק הזה, גם דור קלדרון יחד עם שרון שלם ודניאל פרידמה. תכף אם תהיה 7 מטר אולי, אופה! כן, יש פה עבירה גבוהה. עבירה גבוהה. פרידמן רוצה שער שלישי, שם טוב עוצר אותו! 3 עצירות רצופות מהפינה. רבע שעה של משחק, 15 דקות, אמצע המחצית הראשונה, איליץ' מטה, איליץ' מטה, איזה כדור של איליץ', וגם שי נתן משתתף פה בחגיגה. מדהים. איזה אסיסט. שש ארבע, האדומים כאן ביתרון והאדומים כאן בשליטה. צ'אנס לבחור את המצטיין וצ'אנס לזכות בשובר מתן. מגוון רכבי 0 קילומטר, עכשיו בליס פור יו. בגולן מאמינים שלתת לך את ה-5G המשתלם בישראל זה בייסיק. גולן טלקום, תמיד בצד שלך. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט, כשזה טוב, רואים ישר. די קופר, made to be different.
תשמע, זה יתרון, יתרון C של הפועל, כן, שני שערים, אבל אני רואה פה באמת אחת הלקויות, אופה, עבירה גבוהה של שי. הוא למזלו מקבל עזרה הפעם. הוא כבר רוחק פעם אחת. אבל אתה יודע, אתה מסתכל, מכבי מחליפה רחוק. בין רנקו לגפר, זה טיפה מעיט אותם, אבל זה מה שקורה כרגע. סידי? כן. איזו זריקה יפה של אירני סידי. תשמע, יש לו כף פרק, כף יד. באמת, מסיליקון. זה השער ה-11 שלו בסדרה, הוא חילק את עשרת השערים הראשונים, חמישה במשחק הראשון וחמישה בשני. לא, הוא יגיע לזה, עם פנדלים בזה הוא מגיע לזה. כן, רק שמכבי ראשון עוד לא קיבלה פנדל במשחק. אנחנו מעבר לנקודת ציון של 16 דקות. משחק מספר 3, כשמכבי ראשון מובילה 2-0 בסדרה, הסדרה של הטוב מחמישה משחקים. מה אומר שאם היא מנצחת כאן היום, והדגש הוא על אם, היא אלופת 2021. סלס. בויה שיץ. הכדור הזה לאיליץ'. עיבוד כדור עם עבירת תוקף של הפועל ראשון לציון. כל קבוצה עם שני עיבודים. זה טוב לגבי רבע משחק, התחלנו דקה 18 עכשיו. באמת שומרות הקבוצות על הכדור, משחק מאוד פיזי אבל הוגן והגון. עם כדוריה טוב. עם כדוריה טוב, עם תרגילים. אבל תכף תתחיל העייפות, שמתחילה העייפות של שחקני הגנה בהתקפה, מתחילות עבירות, אתה יודע שהן מה שנקרא חולצת חלב מנגנת, לא הראש. אתה אומר שבמחצית השנייה הסקור יהיה גבוה יותר. בפתיחה, קודם כל כן, אבל בפתיחה, הופה. קנקרש! בפתיחה לשער הזה. הראשון שלו היום, 60 שערים מ-75 זריקות העונה. אלה אחוזים מאוד מאוד גבוהים לפיבוט וטובים. מילוש בוישיץ מפנה את מקומו, נכנס רז בן דוד הכישרוני, שגדל במכבי ראשון לציון. ראינו את רז בן דוד עם שני שערים במשחק השני. סלס, איליץ' נותן לבן דוד, שמוריד טוב לפינה. ירמי סידי חכם בהגנה שלו. והנה בן דוד, פיש לוקח את זה. פישלוביץ' סופר 5 עצירות בשער. שניהם. לא טוב. קלדרון. וואו, הכדור הזה. עם עצירה של שם טוב. לא, זה לא עצירה. מה זה היה? קורה. קורה? תקשיב, אני ראיתי מכאן את היד שלו. זה שהראש של ליאונרד ינקו הסתיר לי, כי הוא פה במזכירות לידינו. אבל אני חושב שהקורה, מה שאני ראיתי, הקורה. לא שמענו מה של קורה. גם השער רעד. בוא נראה את זה, שים לב עכשיו. כן, בקורה. השער רעד. והזריקות, ההחטאות הקטנות הללו, זה הסיפור שיכול להכריע עם אליפות היום או בשבוע הבא. אחת מהקבוצות. אני לא זוכר קבוצה שחזרה מ-2-0 בסדרה של הטוב מחמישה בכדוריד. אתה זוכר? אני דימנטי. כן? כן. אז אין סיכוי. אה? אין סיכוי. אני לא זוכר. לא לבנות עליך בעניין הזה. אבל אני זוכר. לא, אני לא זוכר פשוט. אתה יודע שעשינו סדרות עם שלושה פקויים ועם אחרי שערים. נכון, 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 נכון. אך לא מזמן. כן. גם בין שתי הקבוצות הללו. ראינו לפני כמה, 5-6 שנים, ראינו את הפועל ראשון חוטפת באשלים 13 שערי הפרש בדרבי בעונה ולוקחת אליפות. נכון. ראינו את מכבי חוזרת מפיגור 7 שערים, אתה זוכר? נכון. וכמה? בפחות מ-4 דקות לדעתי. איזה 6. 6 אתה חושב? אתה מפרגן להם. לדעתי היה הרבה יותר דרמטי. אני מתנצל שאני עושה את זה יותר דרמטי, אבל... 20 דקות. 6-6, הכי צמוד שאפשר. ואיזה סקור. תראה איך הוא עובד בשבילו, שים לב. קרקרש. ומכבי ראשון מבקשים שריקה לפנדל. אני חושב שג'ו ואל ינקו, המשקיף.
אבל הוא צודק, הוא לא יכול לעצור אותו. אתה יודע, הם לא יכולים לעצור את ברנקו. זה ברנקו עוצרים עם D9, שהוא בתנועה. אתה הבין? קדרון, סידי, בזריקה מהירה, שם טוב עם הרגל. איזו הצגה של שני השוערים במחצית הזו. קהל של הפועל ראשון שקט. גם לא הגיע הרבה קהל, אתה יודע, מאוד מאכזב לראות את מספר הצופים שהביא הפועל ראשון למשחק בית. פישלוביץ', איזה שוער. חיכה. והנה התגובה. היתרון של מכבי ראשון לציון. עידן מימון מבקש טיים אאוט. כן, היה ביתרון של שניים, עכשיו בפיגור אחד. פעם שנייה שאנחנו רואים את פיש עוצר, אין שוער בשער. מכבי ראשון מענישה, עיר מסידי. We must run and look if Irmi shoot. Look to the left side. תרוץ לאפס. אני לבד, אני לבד. בסדר, אל תחכה לקופס כדור, לך לאפס. Continue. Take good shoot. This is not good shoot before. Okay, wait for your situation. 9 meter, I say that you play 2 against 2 and you go to here and Raz is here. Why? תבחרו את המצטיין, תבחרו הזדמנות, אולי תזכו בשובר מתנת. משחק חוץ? עם הדלקן של פמפי, מתדלקים וחוסכים בכל הארץ. פמפ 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 פמפי. יאללה, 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 שתי דקות אפשר להשוות. רק בוובי, בשתי דקות, תשבו עד 9 הצעות לביטוח הרכב. יא, וובי. ההגנה הכי טובה? היא הגנה. אקס הלבן, מגן מזה עד 48 שעות. Light up your world. LG OLED, the king of TVs. טוב, עידן מימון קודם כל מנסה להגן. קודם כל הוא פרגן לחבר'ה להגנה, זה כבר טוב. אוקיי, מה שבאמת הם עשו כאן ב-21 דקות וחצי. רוצה לרוץ כמה שיותר שהכדור אצלם, גם לרווח לפינות. פתחו טוב עם הפינות, אבל אחרי זה פיש נכנס באמת למומנטום. הם מאוד מגוונים היום התקפית, מה שהם לא היו, משחק שני. סלסים שער נהדה הראשון שלו. לא הבקיע במשחק השני. שתי דקות בחוץ. כן, קארצ'יץ' הפריע להפועל ראשון לחדש משחק. עיבוד שלישי. מה, איוון קארצ'יץ' רותח שם על אסף פרן. לא, הוא אומר שהוא רב על הכדור, כן? בוישיץ וסלס עם איליץ' סטפן איליץ' עד עכשיו ללא שערי שדה אבל יש את בוישיץ שכובש את השער הכל כך משמעותי הזה, השני שלו, והיתרון של האדומים. בוא נאמר שהידיים השמאליות עובדות אצל כל השמאליים. כן, הנה כאן הכדור. הכדור של הפועל ראשון עם שריקה של השופט, והוא מנסה להפריע שם למינוס בוישיץ, ומורחק לשתי דקות. קלדרון. שוב, מכבי ראשון לציון תקועה בהתקפה. שני עימודים ברציפות,
זה ארבעה בסך הכל. זה ארבעה בסך הכל. טוב, יש פה טיימאוט של המזכירות. מה ינקו לא אוהב? ינקו ראה משהו על הספסל לדעתי. תרב נראה את זה. מה, חפת חשוב? שתי דקות. אוהה. מי זה שם שלמה? אני לא רואה מכאן. כן, אז את שתי הדקות הללו מקבל, קודם כל שחקן של מכבי ראשון, מקבל שתי דקות על הספסל, וזה אומר ששרון שלם יוצא בחוץ. איזה אווירה הוא ביצע, העבריין. כנראה שעשה משהו שאסור לעשות על הספסל, אני לא ראיתי. מה אסור לעשות על הספסל, למשל? איך ינקורה? ינקורה, הכל. ינקו רואה הכל. שש הדקות האחרונות. טיימאוט של ג'ו מטטיה. הטיימאוט הקודם לא עזר לו. תראה, יש נתון אחד במחצית הזו, אמנם הסקור נמוך, לא ראינו כאן בריחה. אף קבוצה לא בורחת, אני אחזיר אותך לשני משחקים הראשונים, בשניהם הפועל ראשון פתחה טוב, במשחק השני זה החזיק מעמד עד הדקה בערך ה-18. הזדמנות שלכם לבחור את המצטיין, ואולי לזכות בשובר מתנת. עכשיו בטימברלנד, קונים ב-400 שקלים מקולקציית הביגוד, ומשלמים רק 300. Naturally comfortable. טימברלנד. מה פספסתי? היה משהו? מגוון רכבי 0 קילומטר, עכשיו בליס פור יו. איך לא חשבו על זה עד עכשיו? טורנדו סמארט בתוספת פאנל מראה והגוף שחור מת, זה מבריק. כן, הקהל של הפועל ראשון לציון, חלקו רומנטי ורובו לא. הם עולים כאן מהקאנטרי. זה הקהל הצהוב שכבר ראה ניצחון ביתי באמצע השבוע ביום שני ורוצה לראות כאן את הקבוצה חוגגת לאליפות היום. פועל ראשון לציון תהיה ביתרון מספרי של שני שחקנים לעוד 3 שניות. והנה מכבי ראשון לציון, מחזירה את קארצ'יץ'. כדור הולך אליו. סידי. סוחט את העבירה הזו משי נתן, גם חמאמי בא לתת שם עזרה. אנחנו 25 דקות עם זריקת 7-1 במשחק. עכשיו אנחנו סוף מחצית, 5 דקות אחרונות. אמרנו, עייפים יותר. פה יכולות להיות עבירות באמת שיחייבו זריקות אנשים. אבל נראה. זו עונה 16, שאני גם משוחקת עם סדרות של הטוב מחמישה משחקים. עד היום 8 אליפויות למכבי ראשון לציון, 4 להפועל, 2 למכבי תל אביב, 1 להפועל אשדוד. 5 עיבודים למכבי. איזה נתון לא שגרתי. בחצי הזה. איליץ', כדור טוב, וסוקיץ' עושה גול! ועל טעויות משלמים. שער התשיעי בסדרה של דליבור, סוקיץ', בלי שום סיכוי לעיני פישלוביץ'. הפועל ראשון לציון עכשיו, ביתרון 2 שערים, זה יתרון השיא. בראשון לציון, ללא שוער, 7 שחקני שדה, גפר, סידי, קלדרון,
קראצ'יץ' יורה ופוגע. איוון קראצ'יץ'. צמד שערים לקראצ'יץ' היום. זה פחות או יותר מהנתונים שלו. ארבעה שערים משחק מספר אחת, ארבעה במשחק מספר שתיים. אנחנו 4:15 לסיום המחצית הראשונה. במשחק שיכול לקבוע משחק רביעי בסדרת הגמר, או כבר היום חגיגות האליפות של מכבי ראשון לציון. עזרה טובה, והכדור הזה הולך לשער. שם טוב הגיע בזמן. ומהעבר השני. טל הרשקוביץ, איזה כדור נהדר לטלי בורסוקיץ'. סידי. עיר מסידי. עיר מסידי עם שלושה שערי שדה, רגיל להבקיע מהקו בדרך כלל. הוא גם מבקיע שערי שדה, אבל הוא מגיע ללא מעט זריקות במהלך העונה. מקו שבעת המטרים, היום אף לא זריקה אחת של מכבי ראשון לציון. היחיד שזרק מקו העונשין היום, סטפן איליץ', שהכניע את ניב פישלוביץ'. שון סלס, חנמי ממתין בפינה הרחוקה בסבלנות. פסיבי. סלס, הנה חטיפת הכדור, אבל יש ריקה לעבירה. השופטים עם היד למעלה. איליש מנסה להשתחרר לזריקה. וואו. וואו, זה שתי דקות בחוץ. לגפר. שתי דקות בחוץ לגפר. הם אמרו לו פעם אחרי פעם אחרי פעם, וגפר מורחק. זה המורחק השלישי של מכבי ראשון היום. אגב, הם הורחקו על שטויות, לא על עבירות. הכל על שטויות. פעם אחת ספסל, פעם אחת קראצ'יץ' של נגיעה בכדור, ועכשיו גפר על ניג'וסים מיותרים לשופט. הפועל רוצה לרדת למחצית בפלוס שני שערים. סלס, איזו ענת כדור נהדרת, חממי בא לעמוד! הכל היה מצוין. היה יופי של מהלך, תשמע, הפועל לא מצליחה לנצח את הפאורפלי שלה, את היתרון המספרי במחצית הזו, פעם אחת היא נצלה. בינתיים זה עובד למכבי עם כל השטויות. ג'ו מטטיה ידע שהמשחק היום יהיה לא פשוט, עידן מימון אמר, אנחנו באנרגיות טובות, המשך ישיר למשחק הקודם, אנחנו רואים את זה. עוד 90 שניות לסיום המחצית הראשונה. מכבי ראשון תמשיך בהתקפה. ומבקשים לנגב את המשטח, הילד פה עם המגב עובד היום. גם הוא מתופף. קראצ'יץ'. ניר אהרון, המנכ"ל של מכבי ראשון לציון, שחקן העבר, ועיר מסידי בענפת יד. ארבעה שערים לסידי. שוויון 10. יופי של עבודה ותנועה, אתה יודע, אבל ההגנה, ראינו פה שלושה בלוקים של הגנת מכבי, אתה יודע מה קורה שסידי בתנועה, זה לא שהוא עולה חדש. וכבר היה שם תנועה של תאום שוער הגנה שזז, תעזרו לו. בויאשיץ, איזה הכנסת כדור עם הגב. שפו לסוקיץ' ובויאשיץ על הביצוע המרשים הזה. טלי בורסוקיץ' עם שלושה שערים.
איזה אסיס נהדר הוא מקבל. שניות אחרונות למכבי ראשון לציון, אולי להשיג כאן את השוויון. סידי, סידי מוריד, ותהיה פה זריקה לשער. השעון הסתיים, מי לוקח את הזריקה במכבי ראשון לציון? סידי? כן, משאירים לעיר מסידי. סידי מול החומה של הפועל ראשון, הכדור הזה בחוץ, 10 שערים הבקיע מכבי ראשון לציון, אבל הפועל ראשון לציון יורדת להפסקה שביתרון של שער אחד בלבד, לך תדע. סדרת דליקטיב טירת צבי, להתפנק גם בבית. יש עוד נתון ששכחנו, ברבע הראשון של המשחק, 3 חסימות של הגנת מכבי, זה גם משמעותי. בוא נקבל, אתה יודע שנקבל מחצית זהה. שמע, שי נתן ודלי בוסוקיץ' עם 4 שערים לזכותה של הפועל ראשון לציון, בצד השני ברנקו קנקרש עם שער אחד בלבד. שזה נתון שמכבי ראשון לציון לא רגילה אליו. הם מסתדרים איתו, הם מסתדרים איתו. אני כל מן עוקב לראות על ההגנה של מה שעושה הפועל איתו, משאירים עליו, אתה יודע, עם הרבה עזרה, הוא חזק מאוד. אם הוא מסתבב זה נגמר. סוגרים אותו יפה. אבל אתה יודע, שמתעייפים, מתחילים עם השטויות, חום מזה הוא עושה הרבה עבודה כאן קרש. הרבה מאוד עבודה. ירמי סידי. הולך בזריקה אל הרחוק, מה זה? שער קליל שלו? כן. 5 שערים לירמי סידי. אגב, מכבי לא הגיע ל-7 מטר. אפילו פעם אחת, נכון? הפועל ראשון פעם אחת בלבד, איביץ' כבש, ויש עבירה לשתי דקות. שמו שם רגל לבוישיץ בדרך. השאלה אם בדרך או בזריקה, אתה יודע, זה... שתי כן, דקות דור כן, קלדרון מקבל לא רגל, שם לו... הכשיל אותו. כן, שם לו עם הקטנה, נתן לו קטנה עם ה... נתן לו במפ, נתן לו במפ, ובאוויר זה מסוכן. ומהפציעות החמורות שקורות כך באוויר. דור קלדרון מורחק. זה השחקן הרביעי היום של מכבי ראשון לציון, אבל הראשון שמורחק בגלל עבירה ולא בגלל שטות. 3 הקודמים, בגלל שטויות. איליץ' בפעם השנייה אל קו 7 המטרים, דור קלדרון בחוץ. סטפן איליץ' מול ניפישלוביץ', הוא הכניע אותו מהקו הזה במחצית הראשונה, גם במחצית השנייה. הפועל ראשון לציון מחזיקה את המשחק הזה, קצר אבל מחזיקה אותו. 12-11. אם הפועל ראשון לציון מנצחת היום, המשחק הרביעי ביום שני הקרוב בביתה של מכבי ראשון לציון. מכבי עם 6 שחקני שדה, שוער בחוץ בגלל הנחיתות המספרית. מאבדים כדור, זה אסון. איזו עבירה, תופסים שם את היד. 7 מטר. כן. וזה גם 2 דקות בחוץ. לבוישיץ. מילוש בוישיץ בחוץ. פעם ראשונה שירמי סידי הולך היום אל הקו. יכול להשוות כאן את המשחק, נכנס לשער. אורון ברגיל, השוער הגבוה בליגה. 2 מטרים. מגיע מהפועל חולון, להפועל ראשון לציון. צוות שוערים ישראלי יש לאדומים. ירמי סידי. סידי עם 6 שערים, בינתיים זה הופעת C שלו בסדרה הזאת. כן. והפעם אתה יודע שערי שדה באו 5 לפני 7 מטר. חצית השנייה נפתחת באותה מגמה בדיוק של הראשונה. אז בן דוד על המגרש בעמדת המרכז בהפועל ראשון לציון, משמאל סטפן איליץ' ו... שי נתן מחדש משחק, הנה בוישיץ.
רגע, בוישיץ לא הורחק לשתי דקות. אין שוער בשער. מכבי ראשון לציון הופכת. שרון שלם. אחרי עיבוד כדור. טוב, אחרי התייעצות, דליבור סוקיץ' הורחק לשתי דקות, ולא מילוש בוישיץ. ומכבי ראשון לציון כובשת ביתרון מספרי שני שערים. גם את הפנדל וגם את השער הזה במגרש פתוח. בוישיץ, פועל ראשון בלי שוער. טוב, הבדל אחד, מחצית ראשונה נפתחה בלי שערים בשלוש הדקות הראשונות. שי נתן, איזה יופי של גול. יופי של משחק שלו. כן. ותראו אותו, עולה, טוב הצירה, שם טוב. עצירה גדולה, באמת. עצירה גדולה. זו הצירה הראשונה שלו במחצית הזו, איך הוא הגיע? טוב, יש פה אמירה של הפועל ראשון לציון, למכבי ראשון לציון, אצלנו לא תחגגו אליפות, ואם זה יקרה, אתם תצטרכו להזיע בשביל האליפות הזו כאן אצלנו בבית. אנחנו סוגרים ארבע דקות במחצית השנייה. סטפן איליץ'. איליץ' בזריקה תחתית, מחטיא את המסגרת. זה סידי בדברים האלה, צריך פרק כף יד לדברים האלה. נכון. קדרון, סידי. איזה יופי, שער מצוין. מי שנכנס במחצית הזו וחוגג יופי של כמו תמיד. יופי, שים לב, שים, תראה, תראה איך עובד עם היד, שים לב, תראה איך עובד עם היד. מצוין, אמיר שניידר. יופי של עבודה. מצעירי מכבי ראשון לציון. כמעט מקו האפס הוא עלה. זה השער העשירי שלו בסדרה, חמישה משחקים במשחק הראשון, ארבעה בשני, הוא בדרך כלל נכנס בתחילת מחצית שנייה. לא, אני אוהב את השליטה. אתה יודע, את השאייה והסיבוב בין הידיים של השוער, יופי של עבודה, באמת. כדור גדול. הנה מכבי חוגגת בהתקפה. כדור גדול של קלדרון. פסק זמן של עידן מימון, קלדרון מנהל משחק, ותאמינו או לא, גפר כובש. I don't know, he will be penalty for sure. If I'm so sure, don't, will be stay penalty. With him, don't let him shoot. I say no shoot from right. Yeah, shoot like this. It doesn't matter. I'm making go one and two here. We play seven against six. Seven against six. I say seven. Five. Okay, I five from you. Okay? Attack here, don't come enough too much to the middle. Okay. Okay, then continue passing. אתה מקבל את הכדור. If they don't go, if they don't go out, make block. Okay. Okay, and then continue. Hebre, hello, Shai, Shai, אתה יודע, הכל, מדברים על דברים גדולים, אבל הכל בדברים הקטנים. אתה יודע, הגנות, חטיפות, כל הדברים האלה. תשמע, שחקנים נתנו את הנשמה, חצי ראשון. ראו סרוגו שם עם אמיר אהרון. כן, ראו עכשיו רק ספונסר. כמה ספונסרים. תשמע, בדברים מדעדך, שופכים דברים קטנים, קודם כל דור קלדרון, נכנס לך פתח חזק את החצי, באמת יופי של פס קודם. והקטע של הגנה, אתה חוטף, חוטף, חוטף פיזי. אתה מבין, אתה מתחיל להיפתח, לא יכול, זה משחק פיזי כדוריד. פעם ראשונה שמכבי מובילה ביתרון שני שערים במשחק הזה. כן.
הפועל ראשון כבר הגיע לשם פעם אחת, פעמיים. זה היה הסיבה שהוא לקח טיימאוט, כדי שלא התפתח פה מומנטום של שבע. כדור טוב לפינה, אבל חמאמי סגור, הגנה מצוינת של אמיר שניידר, מצעירי מכבי ראשון שגדל בהפועל, רז בן דוד, נותן כדור, זו הזדמנות, וניב פישלוביץ' מונע את השער הזה של טל הרשקוביץ. על שבע. שבע עצירות. אתה יודע, זה מסוג העצירות של מומנטום. אתה רץ בשניים הבדל, הם אחרי טיימאוט, אתה לוקח כדור מחצי פינה, פינה, חצי פינה. אתה הבין, אתה נותן בוסט לקבוצה שלך. אדירון, סידי, מוביל בסקור את המשחק הזה. תשמע, יש פה נפילות על הפרקט של אדם מהשורה, לא שורד אותה. הוא לא קם אם הוא נופל כמו שנופלים פה על הפרקט. אוי, זה גול של אירמי סידי! איזה יד. איזו יד. יש לו יד תענוג. אירמי סידי לפינה הקרובה, תראו את זה. יש שם סדק צר ושם הוא משחיל את הכדור. אני חושב שרפי גינת היה אומר על זה, על הגול השביעי שלו, נאמבר 7. כן. נכון? למרות שהוא נאמבר 8 על הגל. 6-2 מהלך בשבע דקות. שיו! יתרון C במשחק הזה, וזה שער טוב של איליץ'. איליץ' שער ענק. שער שדה ראשון מבין השלושה שלו. כבר אין, כנראה, אין כוח להרים את הידיים, אתה יודע, לבלוק. אתה מתחיל לראות את הסקור נצבר. יוצאים לגרון, אתה יודע, אומרים, לא נרים ידיים. ירמי סידי מחזיר לדור קלדרון, קלדרון הולך בכל הכוח פנימה. הנה, הוא פתח את החצי, דינמו. שני שערים לדור קלדרון שזכה באליפות עם הפועל אשדוד לפני שנתיים. מה זה, חבר'ה? שתי דקות בחוץ? לדניאל פרידמן? אני חושב שזאת עבירה תוקף, לא? אני חושב שתוקף. גם אני חושב שתוקף. אנחנו לא שופטים. גם גפר חושב שזה תוקף, בוא נראה את זה מכאן. תוקף ברדו. כן. השאל, תן לי רגע לראות את הרגליים עוד פעם. רק לראות את הרגליים. נתן שם זוזה קלה. לא, אם הוא היה באוויר, אתה יודע, תן לי, תשמע. קשה לראות אם הוא היה באוויר. מפה אתה תוכל לראות את זה לדעתי, בוא נראה. הוא לא באוויר. לא, לרגליים, תשמע, זה תוקף. זה תוקף. אם הייתה אווירה, זו הייתה אווירה של קראצ'יץ', אתה יודע, שמשך. הוא בא אליו וקיבל אותו עם החזה. אבל, שופט היה קרוב יותר. כן, אני רואה שקרצ'יץ' קרצ'יץ' בחוץ, עוד שהוא זה שהורחק לשתי דקות. בוישיץ, הפועל ראשון ביתרון מספרי, במינוס שלושה שערים. סטפן איליץ', זה איבוד כדור. הפועל מגיע לחמישה עיבודים. שמע, מכבי ראשון עם ההרחקה של איוון קראצ'י, זו ההרחקה שנייה שלו. הוא עשה את העבירה. במשחק הזה. הוא עשה עבירה של משחק. זו הדחיפה שהייתה מהצד. אם מכבי ראשון עולה כאן עכשיו לארבעה שערי יתרון, זה יכול להיות רגע מאוד דרמטי במשחק הזה, למרות שיש הרבה זמן. רותם סגל על המגרש. גפר לסידי. שניידר עובר לרחוק, פותח שם לסגל. איזה שער נהדר! רותם, כבוד. רותם סגל, איזה מהלך כדוריד. איזה עלייה. אנחנו בארבעה שערים, הטיימאוט לא עזר. אנחנו בארבעה שערים ואנחנו במהלך של 8-3 ב-9 וחצי דקות. הפועל ראשון לא כובשת בהתקפה. הפועל ראשון במחצית הזו בסך הכל עם שני שערים בכמעט 10 דקות. לא, שלושה. 11 שערים בחצי. 11 שערים בחצי תוצאה. כן, 11-10 בחצי, נכון. השאלה
עכשיו המומנטום צהוב, אתה יכול להחליט. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? The Real Thing. קונים ממגוון דגמי ימה ב-60 תשלומים ויכולים לטוס לגמר היורו. ימה. נסעתם אפס? שלמו אפס. רוכשים חבילת בסיס ומשלמים רק על הקילומטרים שנסעתם. הפניקס סמארט. Maximum lime. Maximum cherry. Zero sugar. Try it. אפס! אפס! מגוון רכבי אפס קילומטר. עכשיו בליס פור יו. הקהל בחר. פנדור טובה יותר פי חמישה מהמתחרים. דלתות פנדור. סימן שלא התפשרתם. מתנצלים שנעלמנו לכם לרגע, מתנצלים על התקלה. שני שערים הובקעו כאן, 19-15 למכבי ראשון לציון. ודלי בורסוקיץ' מקבל הסבר מאסף פרן על המהלך האחרון. הפועל ראשון לציון בהתקפה. קיבלה שער מעוז חממי שאותו לא ראיתם. ובצד השני מכבי ראשון לציון מגיבה בגול, והעסק כאן מתחמם. פועל ראשון לציון מחדש את משחק. רואה שיאנקו כותב במחברת, האדומה. איזה אדומה, תקשיב, הוא כתב ספר מתחילת המשחק הזה. בן דוד. רענב. סוקיץ'. בן דוד. איליץ'. איפה תבוא הפועל ראשון? דרך המרכז עם דלי בורסוקיץ'. ארבעה שערים, משאיר את הפועל ראשון במשחק. תשמע, הפועל חייבת להפעיל לחץ גדול יותר על קלדרון, שנתן פה באמת 11 דקות יעילות מאוד. לא לתת לו להגיע לאזור הקו השמונה, שבעה מטרים מהשער, ולהתחיל לפתם שחקנים על קו השש. אחרת זה לא ילך. עכשיו קראצ'יץ' באמצע. מאבק טוב של סידי, אבל בן דוד הצעיר לא מוותר. והנה הפועל ראשון רץ עם עוז חממי. חממי מהיר! חממי! לא מצליח להכניע את פישלוביץ'. הירידה. תשמע, חממי חטף כבשר רץ עם הכדור. בניסיון מתפרצת, אבל הירידה שמכבי ראשון להגנה הייתה טובה. היא סגרה לו פשוט הכל, איך הם סור. אתה מבין? זרק ברחוק. יש עוד 18 דקות, קצת פחות, עד לסיום המשחק. אם מכבי ראשון לציון מנצחת את המשחק הזה, היא חוגגת אליפות כאן הערב. אם הפועל ראשון מנצחת, או שהמשחק מסתיים בטייקו, אנחנו נפגשים ביום שני הקרוב, בביתם של הצהובים, ועיר מסידי, כבר עם שמונה שערים! הוא בלתי עציר, עיר מסידי. Okay. איזה מומנטום של מכבי ראשון לציון במחצית השנייה. עידן חייב לעשות את ההתאמות בהגנה, הם עושים את השערים קל מדי. שמע, אני מדבר על מעברים, אני מדבר איתך כאשר הם באים בסט. ראינו במחצית הראשונה, חכם איליץ', יופי של שער, זה לא נכנס! הכל היה נכון, ומהצד השני, השמאלית האמתנית של עיר מסידי, מעיפה קדימה את מכבי ראשון לציון ליתרון חמישה שערים. עידן מימון מבקש פסק זמן. איזה חוסר מזל של סוקיץ'. כן, השני שלו, אבל אתה יודע, יש להם ארבעה שערים למתפרצת למכבי, זה כל ארבעה.
אתה יודע, מצבים כאלה. שוער עוצר או קורה, אתה הבין? ומישהו מעיף כדור לרשת החשופה. עכשיו תקשיב, חמישה שערים, לסקור כזה זה אמירה. Only concentration from 6 meter. אז יוריר, מילוש, and דלי זיר. אוקיי? We are doing 5. Same. Again, 5. אוקיי. 5. 5. בסדר, בסדר. Slowly. Slowly, concentration for 6 meter. Play until the end. Play until the end. היידה, אוקיי? Play until the end. זה איתן מימון שמבקש לשחק עד הרגע האחרון. אתם יכולים לבחור את השחקן המצטיין ואולי לזכות בשובר מתנת. גם כשצופים במשחק, נושמים אוויר נקי יותר. עם אקו 2, צבע אקולוגי של טמבור. טורנדו סמארט אסקיו, הטורנדו הכי חכם ושקט שיצרנו. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. סנדלי טבע USA ניתן להשיג ברשת אוריג'ינל ובחנויות המטיילים הנבחרות. הקהל בחר, פנדור טובה יותר פי חמישה מהמתחרים. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. תשמע, קודם כל עידן עשה את הכל מבחינתו, טיים אאוט שני תוך 13 דקות, מכבי עם 21 שערים, 11 שערים ב-13 דקות, שהם עשו 10 במחצית, אוקיי? עכשיו, יש פה קטע גם, שלא משנה כמה אתה מכניס פה טקטיקה בעניינים, שחקנים חייבים להרים את עצמם. ברגע הזה, כן? כי אחרת, זה בעוד 5 דקות, 7-8, ותם הטקס. זה 10 דקות האחרונות לפרוטוקול. איליץ' בן דוד. זאת ההגנה של מכבי ראשון לציון, העזרה של שלם, אפילו יוסי גלבוע שם. גבע. יוסי גבע, נכון. למה גלבוע? יוסי גלבוע זה מישהו אחר. כן. הקהל שלהם, של הפועל, אתה יודע, זה אפילו לא קהל קונצרטים. לא, בקושי הגיע קהל למשחק הזה של הפועל. אבל יושבים פה כמה מאות. אתה יודע, יושבים והם מביטים. תרימו את הקבוצה קצת. אם אתה רואה את החבר'ה הצעירים, שחקן כמו בן דוד, שנותן את כל מה שהוא יכול, גם במשחק לא פשוט שכזה. אלמוס נינוס על המגרש בהפועל ראשון. עוצר את קראצ'יץ'. נסגור את רבע השעה הראשונה במחצית השנייה. רון ברגיל ינסה לעצור את מכבי ראשון לציון. לתום שם טוב היו קשיים במחצית השנייה. קלדרון לעמוד. עכשיו הפועל ראשון צריכה למהר. למהר ולהשיג שער. אלמוס נינוס. קשה. עבירה של אלמוס נינוס. לא, הייתה עבירה מוקדמת לדעתי. וזה כדור משבעה מטרים. מפה היה נראה שזאת עבירה תוקף. בואו נראה את זה שוב. כן, קודם כל... כן, תוך הרחבה. תוך הרחבה, דור קלדרון. איליץ' בפעם השלישית היום. הפעם מחכה לו שקלושי בשער. וואו, זורק חזק. לא מותיר יותר מדי צ'אנסים אם הוא באמת בוחר פינה. כן, מכניע גם את אלדר שקלושי. ארבעה שערים, שלושה מהשדה. יובל גררה, המרכז הקבוע של הפועל ראשון לציון, עדיין על הספסל, אנחנו יודעים שהוא סחב פציעה. אתה יודע, אני מסתכל, כותבים לי פה, לא שמתי לב, ואני דימנתי, אבל השוערים בשתי הקבוצות עם אותה חולצה. מסתכל, גם פיש, גם ברגין וגם... תום קודם. השופטים היו מהירים אם הייתה בעיה. אבל זה לא ככה. סידי? אני חושב שבכדורגל אולי יש בעיה, לא תמיד גם שם בכדורגל, אבל אתה יודע, לא נראה לי שזה משהו שצריך להפריע, גם לא על פי התקנון. בן דוד, תראה כמה הוא מהיר. בני מרקו, בני מרקו זה התקנון. אם הוא כותב,
אני מאמין לו. הזדמנות לבחור את המצטיין בזמן שרז בן דוד מתאושש, הזדמנות לזכות בשובר מתנת. גם כשצופים במשחק, נושמים אוויר נקי יותר. עם אקו 2, צבע אקולוגי של קמבור. טעם הטבע, עושים שמח. מהצומח. והיום, עם סדרת טעם הטבע בקופסה. סנדלי טבע USA ניתן להשיג ברשת אוריג'ינל, סוף החנויות המטיילים הנבחרות. בכדורגל זה שחקן מספר 10. במניות זה אנליסט. אנליסט, בית השקעות. טוב, ביררנו את הסוגיה. גם אני ביררתי. כן, קודם כל בתקנון, כן, חולצות שונות. אבל אומרים למה, אתה יודעים למה. העניין היה, העניין הזה בדרך כלל נבדק ומתואם והכל. כאן ברגע האחרון התברר שהם באותן חולצות. עלו שוערים, עלה שוער בצד שני והסיפור נשאר כמו שהוא. האמירה שקיבלנו היא, זה לא מפריע. אוי. בוישיץ. הנה הצ'אנס של הפועל ראשון לציון, לצמק פה את ההפרש, בן דוד, פישלוביץ' בעצירה, אולי עצירה של מומנטום לאליפות. בוא נראה עכשיו, שישה הבדל. לא, שלושה הבדל, מה אני מדבר? שלושה הבדל. כרגע שלושה שערים הבדל, כמובן. שלושה הבדל. בוא נראה, בינתיים השעון, אתה יודע, רץ. סופג את העבירה הזו. פעם שנייה עשיתי על הקו. מדויק. עשרה שערים במשחק הזה, שניים מהקו. שומעים רק את הקהל של מכבי ראשון לציון כשהקבוצה חוזרת ליתרון ארבעה שערים. אנחנו 11 דקות ו-40 שניות מהסיום. בן דוד, בוישיץ. אהבתי את המחצית הראשונה בהפועל כשבוישיץ היה בעמדת המרכז. וסלס שיחק עם סטפן איליץ' בכנפיים. איליץ' לשי נתן. שי נתן עם השער השלישי שלו. בואו נראה עכשיו את השינויים שעושה הפועל עם יותר לחץ, להשיג יותר כדורים. אתה יודע. כי אם מכבי תמשיך להפקיע, זה לא משנה מה הם יעשו. ההגנה של הפועל ראשון לציון צריכה עצירות. מי לוקח את הזריקה? קארצ'יץ', סידי. דור קלדרון מפציץ אל הרשת, ותהיה פה הרחקה לשתי דקות. אנחנו נחכה להילוך החוזר, השופטים פה בהתייעצות. מכבי צועקים, פה יכול להיות צועקים אדום. פה יכול להיות אדום. ספסל של מכבי צורח אדום. טוב, קודם כל הם בודקים. זה לפרצוף. כן, אבל השאלה... טל הרשקוביץ יכול להיפרד מהמשחק הזה. רגע, השאלה עם היד, אם הוא רוצה לצור אותו על היד, והיד שלו הסיטה אותו, היד הזורקת, כי לא ראיתי פה הליכה בדיוק לתוך הפנים, אבל שוב. הוא נתן לו פצצה חבל על הזמן. כן, כן. הוא גם היה בתנועה. ודור קלדרון פה מתאושש מהנוקאוט. הם יראו, הם יחליטו. כן, דור קלדרון מקבל טיפול, זה אומר שהוא בחוץ לשלוש התקפות. הוא בקושי, הוא הולך שכרחה, אתה מדבר איתי שלוש התקפות. לא, קודם כל זה התקנון, אבל... כן, כן. דור קלדרון זה אחד, אתה יודע, שאם לא היה חוטף מכה, לא היה ממהר לבקש טיפול.
איך הוא יצוק? רגע, אם הייתה הרחקה לשתי דקות, אז אין למעשה, נכון? לא הייתי הרחקה, אם זה לא הרחקה. כן, קודם כל מי שואר, וכמה למגרש? המגרש הם שיש, כן, יש. כן, אז טל הרשקוביץ מוחק. בפעם הראשונה היום, וזו הסיבה שדור קלדרון נשאר על המגרש. חממי. עבירה על בוישיץ, עבירה של דור קלדרון. אנחנו נכנסים אל 10 הדקות האחרונות. האם זה משחק האליפות של מכבי ראשון לציון? סטפני ליץ', איזה יופי של גול. זה החמישי של סטפני ליץ'. 23-20 מכבי ראשון לציון. לא, יאללה, תרוץ את השם במשהו. בוישיץ, זה מה שהייתה צריכה הפועל ראשון לציון. הם לא רצים, במצב כזה, אתה יודע, אתה חייב לעוף בשתי מסירות קדימה. שתי מסירות להגיע לשער. 9 דקות ועוד 10 שניות לסיום. הפועל ראשון לציון חייבת שער בהתקפה הזו, היא צריכה להפעיל את כל הלחץ על מכבי ראשון לציון. שי נתן, איזה איבוד כדור, אין שריקה, אין שוער, סידי! יואו! ושרון שלם מתקן. מכבי ראשון לציון שוב ביתרון 4 שערים. תבין, גם לריבאונד מגיע שחקן של מכבי לפני. זה מרגיש שהם עושים מה שהם רוצים. כן, שים להם. הופ, לבד. עוד עיבוד, שידי עיבודים. כן. פועל ראשון לציון לא מצליחה לשמור על ריכוז, וזה הצ'אנס של מכבי ראשון לציון לחזור פה ולהוביל ב5 שערים. השעון רץ. לא, אולי נקרא בסרט, אבל הבן אדם זרק אחרי 2 שניות של שריקה וזה לא 2 דקות. תגיד לי שזה אני. תגיד לי שזה... זה גם מה ג'ו עושה להם. ג'ו. הוא מטמטם אותם. את המזכירות. כן. עכשיו הוא לא צועק, אתה יודע, הוא בא, הוא מתחיל, תגיד לי שזה אני, תגיד לי שזה בגללי. הוא נותן פה שיעור חבל על הזמן. דור קלדרון. מכבי ראשון מורידה כדור לפינה, ושניידר מצליף! אמיר שניידר! שער מספר 2. זה הרוצח השקט שניידר. חזרנו ל5 שערי יתרון, והפועל ראשון מיד כובשת. זה השער של שניידר. ואוס חממי. איזה שער חכם. אוס חממי עם 4 שערים. 25-21. סידי. גם הוא מנסה לעשות את מה שעשה חממי, ועכשיו הפועל ראשון תנסה לדהור. בוישיץ, הרשקוביץ, חממי, חממי, עבירה תוקף. איזו עבודה של אמיר שניידר בהגנה. לא להאמין. 8 עיבודים, הפועל. פתחו את המחצית ב3. מכבי ראשון לציון מתחילים להריח את הריח המוכר. אני רואה את פאו כבר עם המגפון. מה זה מגפון? מגפון שלי. כן, בבובוזלה שלו. הוא יכול לבוא עם גרמופון, לא? עם המנואלה.
בטענות של עידן מימון והפועל ראשון לציון השופטים פרן ובן דן. מקסימום באימונים, מקסימום בתוצאות. חדש מגו, אבקות חלבון ווי למקסימום תוצאות. גו. ימי מחירות הנבחרת החשמלית של BMW, 11-18 ביוני. הטקטיקה המנצחת היא לעבור למיטב דאש טרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל. פתרונות הנדסיים זה אלומלייט. אלומלייט, כשזה טוב, רואים ישר. עידן מימון ממשיך כאן ליזום על השופטים, עוז חמה מיורחק בגלל דיבורים לשתי דקות. כל שריקה לצד אחד. כן, באמת שהשופטים מגלים אורך רוח. כן, זה לא זמן לסגור חשבונות עכשיו, באמת. האם זה המשחק האחרון של עונת 2021? ראינו מהפכים כבר, מנובה לי. ראינו, אבל, ראינו, ויהיה זמן למהפך. ארבעה שערים, אתה יודע, שתי עצירות, ואתה מתחיל לשחק על הצבים, אבל זה לא קורה בינתיים. אנחנו נכנסים אל שש הדקות האחרונות במשחק הזה. האם זה משחק אליפות של מכבי ראשון לציון? הנה מסידי לעמוד, עכשיו הפועל, סידי חוטף ומניש! איזו טעות של שי נתן, לא להאמין, זה איבוד כדור שני שלו. איבוד כדור שני שלו, תשיעי של הקבוצה, שישי במחצית, תראה, הכל, אתה יודע, נותנים להם כל כך הרבה ויגים, הם נותנים לקבוצה השנייה. לא ראינו את ירמי סידי על דו ספרתי בסדרה הזו, והנה, 11 שערים היום, שניים מקו שבעת המטרים, היו לו 10 שערים בשני המשחקים הראשונים. ואני רואה שאנשי ההבטחה פה מתחילים להתארגן מול היציע של אוהדי מכבי ראשון לציון, אפילו הפוליצאי הגיעו. טוב, בוא נאמר שעכשיו זה 4 שערים, מכבי מפקיע עכשיו, תתחיל להרוס. מילוש בויושיץ, 26-22. 5 הדקות האחרונות. איזה גול נהדר, קארצ'יץ' וסידי בתצוגת כדוריד. כפי שאמר רבנו גרשון, תם הטקס. הם רוצים את האליפות כאן ועכשיו. גם אם זה על חשבון חגיגות ביתיות ביום שני הקרוב. ונזכיר יתרון הביתיות בסדרה הזו של הפועל ראשון לציון. האם אנחנו מתקרבים לסוויפ ראשון בין שתי הקבוצות הללו מאז 2010 בסדרת גמר? גם אז ניצחה מכבי ראשון. סוקיץ' כובש. עוד 4 דקות ו-10 שניות. מכבי ראשון לציון בדרך לאליפות שנייה. אני רוצה להזכיר לכם שבסדרת הגמר ב-2015 ירמי סידי וניב פישלוביץ' שיחקו בהפועל ראשון. יובל גררה, עוז חמה, מיטל הרשקוביץ' שיחקו בהפועל ראשון. שרון שלם לבש את המדים הצהובים. סידי, כדור גדול לקלדרון, ברגיל עוצר את זה. חמה מרץ קדימה, וזו עבירה תוקף, לא, זו עבירה של דניאל פרידמן. כמה אומץ יש לדניאל פרידמן להיכנס. שבעה שחקני שדה מעלה עידן מימון. שימו לב לשעון שהולך ומקרב את מכבי ראשון לציון לתואר אליפות 16 במספר. עוד, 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 עוד.
אתה יודע, הדוקטור מספר לנו שאח של קראצ'יץ' מתחתן בעוד 3 ימים, אז אין סיכוי שהוא יחמיץ את החתונה. וזו הסיבה שהוא רצה לקחת את המקפות כאן היום. חן את הצ'ק? צריך, אפשר בביט. אפשר בביט. סליחו לך. 27-23. זו יכולה להיות התקפה שתשים את הפלומבה באופן סופי על האליפות של מכבי ראשון לציון. ורואים את הקהל של הפועל ראשון ביציעים, המדולדלים והמדוללים בקהל. סידי מכניס את הכדור הזה פנימה, זה נשאר להתקפה של מכבי ראשון לציון. יש טיימאוט של ג'ו מטטיה, 2:50. זה מה שמפריד כרגע בין מכבי ראשון לתואר האליפות בעונת 2021. סגור. Far away, okay? Play here, Schneider, and hear me. Okay? Door open. But make foul in the middle, and I will start to adjust. Yes, but easy. Don't go fast to the ball. Take another foul. The clock is without. No, go. I know. Now, if they stay in 5-1, door, hear me. I want door. Pass to hear me. Go, take him one against one until the foul. You understand? Now it's passive. Okay, עכשיו, if they 5-1, if they are personal, so everybody move. We play here, Schneider, and hear me. Two against one. Go back to defense. ג'ו מתכונן למה שעידן יכול לזרוק למגרש. אתה יודע, לוחצת על כל המגרש, אם הוא נשאר עם 5 על הקו, אחד למעלה. איכשהו להסתיר את השמש לדור קלדרון, או למי שמוביל כדור. תאבין, נראה בדיוק מה קורה, בינתיים אנחנו על, באמת על אחד זה. והם יכולים, מה שנקרא, להריץ את הכדור, לשחק איתו, לאכול את הטעון. יש פסיבי, אתה יודע, הם עשו כמה ניסיונות, עניינים, עדיין יוכלו, שעון רץ. קראצ'יץ', ברגיל יורד אל הכדור הזה ועוצר אותו. זריקה לא טובה. אולי הצ'אנס האחרון של הפועל ראשון להשאיר כאן איזושהי תקווה מסוימת. חממי, ופיש לוקח את זה, עדיין לא הסתיימה ההתקפה, על מוסלינוס. הפועל ראשון לציון מתקשה להכניע את ניב פישלוביץ'. הכדור הזה הולך לעמוד, תראו מה קורה כאן. ניב פישלוביץ' מחשב את השער. לא להאמין, איזו הצגה של ניב פישלוביץ'. עוד יום גדול שלו בין הקורות. תקשיב, זה לא אחוזי עצירות, לא רק אחוזי עצירות, זה מתי. להבין, מתי הוא מביא את המומנטום? להבין, מתי הוא נותן את 5 דקות? אז פתיחת מחצית, אוקיי? פתיחת מחצית, ועכשיו במה שנקרא שעת נעילה. ירמי סידי, ללא ספק היום כוכב המשחק, וגפר את יומירוביץ'. הבוסנים שער מספר 2 היום, וזה נדיר במחוזות של גפר. יאללה, תחתיר. ומאז עידן ההסדרות של הטוב מ5 משחקים, הפועל ראשון היא הקבוצה הכי טובה במעמד הזה. אלמוס דינוס, ושוב, ניב פישלוביץ', שגם כובש! זו הצגה של ניב פישלוביץ', כאן היום בבית של הפועל ראשון לציון. מכבי ראשון לציון רחוקה 1.2 מהאליפות. שער חמישי מהעצירה של שוער. אני מבין, עכשיו אם יש לו 9 עצירות, אתה מבין, מהעצירות שלו, לא, היה אחד כדור, שאיבדו כדור, 4 מהעצירות שלו ואחד מאיבוד כדור. הם חתמו את שער. ב-2010, מכבי ראשון ניצחה בסוויפ את הפועל ראשון לציון. יתרון הביתיות היה שלה, היא חגגה אז בבית. היום היא תחגוג כאן, באולם 360 בנחלת יהודה, ביתה של הפועל ראשון לציון. הסיפור הזה גמור. בהפועל ראשון לציון מבינים שהיום הזה, העונה הזו,
העונה כולה שייכת לקבוצה הטובה ביותר, שאומנם לא הרשימה בסיבוב הראשון בגלל קורונה ופציעות של זרים, אבל הנה, היום מכבי ראשון לציון, בפעם ה-16 בהיסטוריה, היא אלופת המדינה בכדוריד. המסורת המדהימה הזו שהחלה במסע לא פשוט לאורך העונה, היום זה מסתיים בסוויפ 3-0 בסדרת הגמר. בפעם הראשונה חגגו אליפות במכבי ראשון לציון ב-1959, והיום הם עושים זאת בפעם ה-16 ובפעם השנייה ברציפות. הליגה שייכת לצהובים מבירת הכדוריד. תוצאת המחצית הזו 19-12 למכבי. זה אומר הכל. זה אומר.